לפני שעה קלה היינו רחוקים. עכשיו יש שקלה. מזל טוב, מזל טוב, מסבתא רובי. תזכיר לחיות עד 120 שנה. כי זה חיבור של נשמות, זה קשר אמיתי. סבתא ארלין, מזל טוב ליום הולדת. ותחושות טובות חמות מלוות אותי. כמה טוב, כמה טוב שנפגשנו. מה אני מילה? אני רוצה לברך אותך, גם שלך תהיו, ונחת מכל הילדים. כל זה בשבילכם, כמה טוב, כמה טוב שנפגשנו. לסבתא היקרה, מזל טוב שתחיה עד 120 שנה ותחבוד בעצמך. במשפחת גולדברג רחוב. אתם איתי בכל מצב, מלווים אותי. מזל טוב שתחיה עד 120 שנה, תזכיר לראות את המשיח ולדת שמח. כי אתם נותנים לי כוח לתת לכם שמחה, את לבכם אליי לפתוח, לי רווחה. כמה טוב, כמה טוב שנפגשנו, מה אני בלעדיכם. יחד התרגשנו, כל זה בשבילכם. כמה טוב, כמה טוב סבתא, המון בריאות, מנחת, לאושר, והרבה שמחה, בעיקר. שיהיה לך נחת, בריאות והרבה שמחה. מזל טוב. שיהיה לך הרבה הרבה מזל טוב, שיהיה לך עוד הרבה שנים מאושרות, שנים של... היינו רחוקים, עכשיו יש הקלה גדולה, בוכים וצוחקים. כי זה חיבור של נשמות, זה קשר אמיתי.